אז רבותינו, בליל שבת דיברנו על גדלותו של יוסף הצדיק, שכשאחיו, כשנתגלה לאחיו, ואחיו הם מתביישים, ממש מתביישים נורא, אז הוא אומר להם, אל תדאגו, לא אתם שלחתם אותי כאלוהים, אל דאגה, זה לא אתם, זה השגחה עליונה. וגם בפרשה הזו, פרשת ויחי, ויאמר עליהם יוסף, אל תיראו, התחת אלוהים אני, ואתם חשבתם עליי רע, אלוהים חשבה לטובה, למען עשור כיום הזה לחיות עם רב. ובליל שבת, קשתי מכם, שאלתי לכם את השאלה, איך אפשר לומר שבן אדם אין לו אחריות על מה שהוא עשה? להגיד, אתה יודע מה, זה לא אתם. לא אתם, זה הקדוש ברוך הוא. וניתנו 8 תשובות על ידי תלמידינו היקרים, חלק על ידי הרבנים, חלק על ידי תלמידים. תשובות כולם יפות, כולם מעניינות. ואני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת על אלה שאמרנו בליל שבת. בליל שבת באמת אלה ראינו בתשובות שני סוגים. אלה ששמו את הדגש על הבחירה של האדם. האדם באמת תחאי על מה שעשה. אחר כך הקדוש ברוך הוא שינה לטובה. ואלה שראו יותר את הפן ההשגחתי, שבאמת מה האדם עושה. אדם הוא חושב שהוא עושה, הוא באמת מי שמוביל את הכל זה הקדוש ברוך הוא. הכך היינו אחד, דברי הסיום היה של הרב ויינגורט. הרב ויינגורט אמר, כי אדם על עצמו הוא צריך להבין את החיותו, אבל האדם שעושה, אדם שעושה, בני יוסף לא יכול לי להגיד, זה לא כל כך נורא מה שעשינו, סוף סוף זה הציל הרבה אנשים, זה אי אפשר. בן אדם הוא צריך לחזור בתשובה ולראות את גודל חטאו. אבל הקורבן הוא צריך להבין שבאמת מי שעשה זה לאו דווקא אותו בן אדם שעשה לא רע, אלא שהבן אדם הזה אולי מקל בידי הקדוש ברוך הוא. זה ככה הייתה, אני חושב, ההסבר האחרון של הרב ויינגורט, שמסע כמעט שלום בשני הצדדים. אני רוצה להוסיף נקודה אחת, והיא שאבא זצ"ל כתב בספרו נתיבות משה. והוא אומר דבר שאני חושב מאוד מעניין ומאוד חשוב, על התהליכים שעוברים גם יוסף וגם האחים. אתם חשבתם עליי רעה, אלוהים חשבה לטובה. מה הכוונה שיש פה איזשהו פוך במחשבה? המחשבה של יוסף היה לו מחשבות רעות. המחשבות של האחים, היה להם מחשבות רעות. המחשבה הרעה של יוסף, זו הייתה הגאווה שלו, שמספר את החלומות, שמחשיב את עצמו מי יודע מה, ושזה מביא לזה, כל ההתנהלות שלו, הביאה לצער גדול מאוד. האחים, השנאה התהומית, האי קבלה של האחר, לא לשמוע את התחינות, לא לשמוע, לאטום את האוזן בפני תחינות של אח, לעשות את הרע מכל, למכור אח, אין דבר רע מזה. אין? אם כן, יש פה רע. ומה חשבה לו טובה? שכל התהליך, הירידה למצרים, הבושות שהם עוברים בפני יוסף, גם יוסף שנמצא שם 20 שנה בארץ זרה, כל אלה עושים שינוי במחשבה הפנימית של האדם. אז יש בזה טוב. מה הטוב? שיוסף הצדיק השתנה. הוא נהיה יותר ענב בזכות זה שמחרו אותו, בזכות זה שהיה עבד במצרים, בזכות זה ששמו אותו בבור, ששמו אותו בבית כלא. כל אלה הם
הפכו את יוסף לאדם נעלה יותר, לאדם צדיק יותר, לאדם שלם יותר. אם כן, חשבה לטובה, זאת אומרת שהמחשבות שלי נהפכו ממחשבות רעות למחשבות טובות. אותו דבר אצל האחים. אחים, האלה משבות רעות, שנו את האח. אם לא היו מוכרים את האח, אם לא היה קורה, אם לא היה קורה כל ההיסטוריה, לא הצליחו למכור, מישהו היה תופר, יכול לקרוא משהו. כן? יכול לקרוא, אתה רוצה לעשות רע, לפעמים מישהו עוצר אותך. כן? היה משהו עוצר אותם. כן? מה היה? היה נשארים מהסינה בלב. לא היו מוכרים את יוסף. היו נעצרים, כן? היו עוקמים את האף, סותמים את האף כשראים אותו. כן? הם לא מוכרים אותו. והיה נשאר כמין חיים ביחד, אבל לא ביחד. חיים ביחד באיזשהו שנאה שקטה, לא מסוכנת. אבל מה שהם עשו, אם כן זה הפך. זה שינה את האחים בצורה פנימית. המחשבות הרעות שלהם, המחשבות הרעות נהפכו למחשבות טובות. לכן אומר להם יוסף, אל תדאגו. אין? כל מה שקרה זה לא לחינם שזה קרה. אנחנו נהפכנו, אני, גם אתם, נהפכתם לאנשים אחרים. לאנשים שונים, נהפכתם לאנשים אוהבים. לאנשים מקנים, אתם נהפכתם לאנשים מחזקים. אין? אם כן, לא לראות ברע כל מה שקרה, כי סך הכל הכל טובה, בגלל שזה משנה אותנו בצורה מאוד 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 פנימית. כי העיקר בחיים זה לא רק מה שאדם עושה. אנחנו ראינו ביום שלישי על החיי, שדבר שאינו מתכוון מותר. ראינו את החשיבות של המחשבה של האדם. אם כן, תיאור המחשבה, לא רק תיקון המעשה, תיאור המחשבה הוא חלק אחד גדול מתהליך התשובה. עכשיו אני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת, כדי גם שאנחנו נבין מה שקורה לעם ישראל, שלפעמים קורים דברים שאנחנו היינו רוצים שלא יקרו, כמו שמחזירים שטחים או נותנים שטחים של ארץ ישראל, לאויבים. ואז אנחנו באמת נורא והיום, וחושבים שאותם אחים שעושים את זה, הם אנשים נוראים וכו'. אבל באמת, הדבר הזה, הגדול הזה, מה הבעיה האמיתית? הבעיה האמיתית הוא לא המעשה של החזרה. הוא הנכונות שלנו, או של, לא רוצה להגיד אחרים עכשיו, כן, אנחנו עם ישראל, לוותר על ארץ ישראל. חושבים שזה טוב. עכשיו, אחר כך, מה עושים? מחזירים. ואחר כך, מה מבינים? זה לא כל כך טוב. רואים את התוצאות. ואז המצב, אולי זה לא בידינו, אבל מצב בצורה פנימית יותר טוב ממה שהיה קודם. קודם היה בידינו, וכולם אמרו, בוא, מה אנחנו עושים עם זה? זה סתם בשביל מה? ואז, מה שקורה, שאנחנו רואים שכשזה לא בידינו, מה קורה? אז האדם עושה, עם ישראל עושה מחשבה אצלו, מחשבה פנימית אצלו. המחשבה הפנימית אצלו הוא דבר חשוב מאוד. זה מה שאומרת הגמרא, שעל חורבן בית המקדש, נתן עשרה בטבת, חורבן בית המקדש, בית חרב נחרב. למה בית חרב נחרב? כי באמת, הבית, באמת היה בית, הוא לא היה חרב. אבל את היסודות של הבית, הקשר האמיתי, הפנימי, של עם הקדוש ברוך הוא, זה כבר לא היה. אם כן, זה כאילו לא היה בית. וכשיש קשר, זה כאילו שיש בית, אחר כך הבית יכול להגיע בצורה פשוטה. אני גם חושב מה שקורה בציבור, בציבוריות שלנו, המחלוקות, והיום, ברוך השם, יש יותר אחדות. הפוליטית, יש עוד דרך, יש עוד הרבה דרך לעשות. איך הגיעו לאחדות הזאת?
אני לא כל כך זקן, אבל מאז שאני עומד על דעתי, תמיד, יש תמיד אנשים שפורשים. המפלגות הדתיות פורשים לעשות עוד מפלגה, פעם זה היה נקרא, יש כל מיני שמות, אתם לא מכירים אותם, שעברו מן העולם, כל מיני שמות. ותמיד חשבו שזה נעשה יותר טוב. ומה הבינו? הבינו עד כמה הכוח התמעט בגלל הפירוד הזה. אז מה מבינים? צריכים להיות ביחד. ודבר מאוד מעניין, אנשים שעוד לפני כמה שנים היו רבים, אנשים דתי לייט וחרדלניקים והכל. יושבים היום ביחד. אנחנו צריכים להתפלל שנשב ביחד עם כל המחנה הדתי, ואחר כך עם כל עם ישראל כולו, כי באמת הסכנות הם של כולנו. יש לנו אויבים, הם לא עושים הבדל בינינו. ומאוד מאוד חשוב שאנחנו נבין ואיך אנחנו נפנים בתוכנו עד כמה הפירוד הוא מסוכן ועד כמה האחדות הוא דבר שנצחח ועוזר, אף על פי, אני רואה את הבית היהודי היום, יש פה הרבה דברים שלא מתאימים לי. הרבה דברים שלא מתאימים לי. אבל מבחינה דתית אולי פחות ממה שהיינו רוצים ומצפים. אז אנחנו שוב צריכים לדעת. אם אנחנו רוצים לעשות משהו, אנחנו חייבים להיות ביחד. ובעזרת השם, אנחנו נקווה שאנחנו נלמד, שאם אנחנו רוצים תורה בארץ, צריכים להיות גם ביחד מפלגות קצת חרדיות, ולראות שכשאנחנו גורמים לריב בינינו, בסוף זה מחליש את כולם. אם נתחזק, נוכל לעשות טוב לכולם ולעם כולו שלנו. אם כן, צריך פה להבין שהתהליכים הקשים, יש להם איזשהו תכלית טובה שמשנה בצורה פנימית את התהליך המחשבתי של זה. זה מה שקרה עם האחים, שבזכות כל מה שקרה, בזכות זה שמחו את האח שלהם, וקיבלו כאלה עונש חמור, וכאלה כך וכך סבלו, אז הם השתנו בצורה עמוקה, והבינו שאי אפשר בישראל לריב אח עם אח. אני מודה לכם מאוד.